נגיד כמה הלכות חשובות, ואז נתחיל עם המדרשים לגבי סוכות. קודם כל, רבותיי, צריך לדעת הלכה למעשה. שבת, יש מצווה לאכול בסוכה. אין חובה מצד הדין אם אדם לא אוכל עד קבצה. זה שולחן ערוך מפורש, כי רק בלילה הראשון יש חובה לאכול עד קבצה. אדם שמצד הדין רוצה לאכול בבית, יכול. אבל כמובן, לפספס את מצוות סוכה, זה בעיה גדולה. יש חשיבות גדולה למצוות סוכה. סעודה רביעית זה פעם אחת בשנה שאוכלים בסוכה. ובפרט שיוצא יום של דוד המלך עליו השלום, דוד מלכה משיחה. מרן בסימן שין כתב, לעולם יסדר אדם שולחנו במוצאי שבת, אפילו אינו צריך אלא לכזי. לא צריך קבצה, כמו שכתב מרן, בסעודה ראשונה, שנייה ושלישית. וטוב לאכול מעט יותר מקבצה. אלא בסעודה רביעית, די לא בכזי. זאת אומרת, אם הוא אוכל כזי, נוטל ידיו ולא ברכה. כי דעת מרן בקוף נוחה, רק אם אוכל קבצה, נוטל ידיו עם ברכה. אוכל פחות מקבצה. ידה ולא ברכה, בסוף מים אחרונים ברכת המזון. ברית צדיקי מובא בתיאור שהיו חייבים להגיע אליהו הנביא למוצאי שבת. כך אותו גם כותב רבי יוסף חיים בספרו בן איש חי פרשת ויצא, שאביו עליו השלום היה מזכיר 130 פעם אליהו הנביא. טוב, לא אמרנו להזכיר עכשיו 130 פעם, אבל תדעו שזה הובא בטור ובראשונים, יש עניין גדול לפני ההבדלה להזכיר אליהו הנביא, אליהו הנביא, אליהו הנביא, אפילו כמה פעמים. שאלים את זה ככה. יש חשיבות גדולה מאוד, ולמה? זה לא סתם שמזכירים אליהו הנביא. הגמרא, תודה, הגמרא, מסכת העירובין מן ג' אומרת, אליהו לא יבוא לבשר, לא ביום שישי, ערב שבת, ולא בערב יום טוב, כך אומרת הגמרא. אבל מה קורה לגבי שבת? יבוא ביום שבת לבשר את הבשורה או לא? הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא. יבוא ביום שבת או לא יבוא ביום שבת? נכון? אז על פי דעת הגמרא והתוספות, משמע שיכול לבוא בשבת. אבל אם לא בא בשבת, מוצאי שבת ודאי יכול לבוא לבשר את הגיל. ולכן מזכירים את אליהו הנביא. אחד הראשונים אומר, אליהו הנביא והבשורה תהיה במנחה של שבת ורעבה דרעבין. מי שלא יודע על פי הקבלה, אדם מתקן את כל התפילות שלו של כל השבוע במנחה של שבת. זאת אומרת, מנחה של שבת לא דומה בריך שמש שאתה אומר במנחה, לבריך שמש שאתה אומר בשחרית. הרי כל מה שאנחנו אומרים, פתח אליהו הנביא זכור לטוב, זה זוהר מפורש. מי שיפתח תיקוני הזוהר, חלק א', עמוד פי זין, פי ח', שם הוא בא, פתח אליהו הנביא זכור לטוב ואמר. בריך שמש זה גם בזוהר הקדוש, בחלק ג' ויקרא, עמוד קוף מבב. עכשיו כתוב, בריך שמי דברי על מה וכו'. יש עניין גדול להגיד כל מלכה של שבת, בריך שמי מתון מתון. יש חשיבות גדולה לפתיחת ההיכל של מלכה, כי אדם מתקן את כל השבוע את התפילות שלו. מתי עולות התפילות? במלכה של שבת. יש חשיבות גדולה. ולכן מרן השולחן ערוך, הוא כתב ברית צדיק א' לגבי סעודה שלישית. תדעו לכם, סעודת פת יש לה חשיבות יותר מהוצאת ספר תורה במנחה של שבת. לאכול פת, בשורש, יש לו יותר חשיבות מהוצאת ספר תורה. מאיפה למדים את זה? הרשב"א הוא רבי שלמה בן אדרת. הוא היה אחד מגדולי הראשונים. מי שרוצה להסתכל מה מרן כותב עליו, ביורה דעה ק"י עוד ה', כך מביא באמצע בית יוסף. שם מרן הביא דין מחצה על מחצה, לא ניכנס. אבל הוא הביא תמיעה לטור, כי הטור הביא תמיעה לרשב"א, ומרן הביא תמיעה לטור. וזה דבר שאי אפשר לאומרו על שום מעיין. וכל שכן, על עמוד העולם, אשר באורו נראה אור, הוא רבנו הרשב"א. עכשיו, הרשב"א צריך לדעת, על פי רבותינו המקובלים, המערכו, תלמידו של רבנו ארי, הוא כותב שמרן השולחן ערוך זה פלא, הוא שורש הרשב"א, הוא שורש רבי יהודה בר עילאי, הוא כנף שמאלית אדם ראשון. כך כותב המערכו על רבנו מרן, רבי יוסף קארו. עכשיו, לגבי מה שאמרנו, דעת הרשב"א, כתוב בתורה שלוש פעמים היום. אכלו היום, כי שבת היום לשם, היום לא תמצאו בשדה. שלוש פעמים היום, הנה הוכחה לסעודות של שבת, שצריך לאכול שלוש סעודות בשבת. מרן, מי שלא יודע, כותב שצריך לאכול קבצה פת. באחרונים הובא מעט יותר מקבצה. למה? כי התז כותב שקבצה זה סעודת ערעי. עוד חתיכה קטנה של פת, זה כבר סעודת קרע. מה משקלה עכשיו? 50 גרם. למה אני אומר 50 גרם ולא 54-50? כי גם בזה יש מחלוקת. אם
ביצה עם קליפתה או בלי קליפתה. אז תאכל כ-60 גרם, תצא לכל הדעות. עכשיו צריך לדעת, סעודה שלישית גם טוב לאכול כביצה פת, כי זה דעת מרה. לא לכתחילה לאכול תפוחים או פירות וירקות או בשר ודגים. מרן ברד צדיק א' הביא 5 דעות. צריך לעשותה בכביצה פת. כך מרן כותב, סעודה שלישית. זה דעת מרן. מי שלא יכול לאכול לחם. ויש אומרים, וסברה ראשונה עיקר. 5 דעות במרן. יש אומרים שיכול לעשות אותה בענייני מזונות, ויש אומרים, כדעת אותם ראשונים, שדברים שמלפטים בהם את הפת, כגון בשר ודגים. ויש אומרים, זה אותם ראשונים, רבנו יונה ושאר הראשונים, שיכול לעשות אותה בפירות, לקחת פרי כזי, לברך עליו בורא פרי עץ נגיד תפוח, ובורא נפשות. וסברה הראשונה עיקר, מסיים מרן ברד צדיק א', שצריך לעשותה בפת. מה זה פת? כביצה פת. עכשיו כותב מרן, וחכם עיניו בראשו, שלא ימלא קריסו בסעודת הבוקר, שייתן מקום לסעודה השלישית, בפרט עוד שבועיים, מסיימים את הסעודה ב-11-12, אתה בשעה 3:30-4 צריך לעשות סעודה שלישית. אחרי שהוא גמר 3 צלחות גונדי, ושתי צלחות חמין, ו-18 סוגי שתייה, ואת כל הסלטים שיש, והעוגות, והבטיחים, ופירות וירקות, הוא רוצה גם להשאיר מקום לסעודה שלישית. מישהו פעם אמר לי, אני חשבתי שהוא צוחק איתי, הוא אמר לי שהוא מפרק 4 חלות בליל שבת. שנייה, אני הרמתי גבה, חשבתי שהוא צוחק. אבל 4 חלות זה רק עם הדגים. זה לפני האורז, לפני העופות ולפני הבשר. לא משנה, ועוד מנה לי שם עוד כמה דברים שלא כתוב בספרים, שהוא אוכל בלי עין הרע. אבל מה הוא אמר לי? יש לנו מנהג. אני לא יודע אם המנהג הזה זה גהנם או מנהג, אבל לא משנה. אמר לי, אחרי שאני מסיים ברכת המזון, אשתי חותכת לי 12 ביצים קשות, בלי גוזמה, עם מלח ופלפל שחור קצת וכוס ערק. אמרת לו, נראה לי, אתה קיבלת את הנשמה היתרה של כל הבניין, תגיד איך אתה עושה את זה. לכל שבת יש מוצאי שבת, יש מצווה לאכול, אבל חכם עיניו בראשו. הרב עובדיה יוסף כותב, חזון עובדיה חלק ב', ונראה לי שלא ימלא קריסו בסעודה שלישית, שייתן מקום לסעודה רבעית. סעודה רבעית, מוצאי שבת קודם כל, זה דוד מלכה משיכה. זה היום שלו. וחוץ מזה, דוד מלכה משיכה לא היה אוכל כל השבת. אפשר גם עד חצות, אבל היה יותר חי. אפשר עד חצות. אחרי חצות זה מחלוקת. לפי בן איש חי, כף החיים, ועוד חלק מן הפוסקים, לא עשה ולא כלום. אבל הרב עובדיה פסק, כדעת מעשה רב עמוד ר' ב', כדעת הגר"א, אפילו עד עלות השחר, ואפילו נרדם שנת קבע, יאכל סעודה רבעית. כך כותב בחזון עובדיה. עכשיו, צריך לדעת, מי שצריך לדעת, הרב בן איש חי, הוא מביא פליאה. פליאה נשגבה. מה הוא כותב? הרי הגמרא בשבת ל' אומרת, דוד ביקש מהקדוש ברוך הוא, עודני השם קצי, ומידת ימי מהי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, דוד ייפטר בסופו של דבר ביום שבת. מה עשה דוד? מאותו רגע שאמר לו הקדוש ברוך הוא, דוד היה בצום, כל השבת. לא היה אוכל, לא היה שותה. לא ביום ולא בלילה. זאת אומרת, 24 שעות הוא היה בצום מוחלט. מתי הוא היה עושה את הסעודה? סעודה רביעית הוא היה עושה. זה דוד המלך עליו השלום. כותב הזוהר הקדוש, בן יכבד אב. מי הוא בן יכבד אב? שלמה שכיבד את דוד. איך הוא כיבד את אביו דוד? דוד שירד במדרגות ונפל ונפטר בשבת. מה הגמרא אומרת שבת למד? אבא מוטל בחמה וכלבים של בית אב הרעבים. מה זאת אומרת? שלמה הלך לשאול את החכמים. מה אני אעשה עם אבא? מוטל בחמה. אבא מוטל בחמה, בביזיון. למה בן יכבד אב? אומר הזוהר, ותדע, תראה מה זה שלמה המלך עליו השלום. הוא לא השאיר את דוד. אבא מוטל בחמה, היה מוטל בחמה. שלמה קרא לנשר הגדול, היה יודע שיחת עופות, וקרא לכל הנשרים מסביב שיעילו על דוד, יעשו עליו צל, עד שהוא הלך לשאול את החכמים וחזר. כך כותב הזוהר הקדוש. זה נקרא בן יכבד אב. כך כותב הזוהר הקדוש. עכשיו, דוד המלך עליו השלום, הוא לא היה אוכל שום סעודה.
מתי אוכל? מוצאי שבת. יש חשיבות, איפה היצערה נכנס? סעודה לבית. יצא בשבת. מובא גם בשולחן ערוך, אדם שנגיד חלם חלום, ורש פיחד ונפשו עגומה עליו מאוד, הוא לא רוצה לעצום, עונג לו, הוא לא רוצה לאכול, עונג לו שיצום. כמובן שישאל חכם, שנפשו עגומה עליו מאוד, חלם חלום, שהוא בא בפרק הרואה, במסכת ברכות, אחד מארבעה חלומות, שלושה שם, אבל מרן מבין שיש השלושה שהם ארבע, כך גילה לו המרב המגיד. מכל מקום, בנפשו עגומה עליו יש לו צער גדול, יכול להתענות בשבת. זה עונג לו אם שהוא מתענה, כי הוא יודע שהוא מבטא את החלום. מכל מקום, סעודה רבעית יש לך חשיבות גדולה. לפחות אדם בסוכה, פעם בשנה, יטול ידיו, ויוכל לכבוד סעודה רבעית. רק יש טעות שכותב, רבי יצחק פלאג'י, כך הוא כותב, איך אנשים אוכלים פת חמה מאוד. אתה רוצה לאכול? נכון, פת חמה, מלוגמה, זה מרפא את הגוף. אבל לא דיברו חמה מאוד. יש הבדל בין לחמניה לבין פיתה ששמת אותה בתנור. הלחמניה, גם אם היא רותחת, פתחת אותה, היא כבר התקררה ישר, לא מצטבר לה העדים בפנים. מה שאין כן הפיתה. הפיתה, שהיא רותחת, קשה לאכול אותה, היא רותחת, כי כל העדים נשארים בפנים. לא לאכול אותה מאוד חמה. זה מצד בריאות הגוף. מה שאמרו, פת חמה, קצת חמה. אבל לא הרבה חמה. כי 10 דברים מתישים כוחו של אדם, ואחד מהם זה מי שאוכל פת מאוד חמה. לכן, טוב לקיים סעודה רבעית, יש לה חשיבות גדולה כל השנה. כל שקר עם מוצאי שבת הזה, שזה גם מיומו של דוד המלך. הוא בעצם האורח, הוא האשפיזין שלנו, דוד מלכה משיכה. ולאכול כזית פת, איתו לידיים בלי ברכה, אם אתה אוכל כזית עד קבצה, דבריך המוציאים, בסוף מים אחרונים ברכת המזון. זה יש לו חשיבות גדולה מאוד. זה דבר שמוצב ארצה, לראשו מגיע השמיים. למה קיבלנו מצוות סוכה? תשמעו מה מדרש פליאה. כתוב בתורה שאברהם אבינו אמר למלאכי השרת, לוקחנה מעט מים ורחצו רגליכם וישענו תחת העץ. אמר לו הקדוש ברוך הוא, חייך אברהם, אתה השענת אותם תחת העץ, אני אתן לבנים שלך מצוות הסוכה שהיא באה מהעץ. מה הקשר? אין מדרש פליאה זה. מה הקשר? בגלל שאברהם אבינו הניח את מלאכי השרת, הניח אותם מתחת לעץ, בגלל זה זכו למצוות סוכה עץ? מה הקשר? בואו תשמעו. אומרים רבותינו, עץ מיוחד היה לאברהם אבינו. איזה עץ מיוחד? באותו רגע שהיה מכניס אנשים תחת כנפי השכינה, היה שם אותם מתחת העץ, וישענו תחת העץ. כל בן אדם שהיה בא, שם אותו מתחת העץ. אם העץ היה מסכך על אותו אדם, היה עושה עליו צל, אברהם היה יודע שהאדם הזה לא עובד עבודה זרה, מכניס אותו מתחת כנפי השכינה. אם העץ היה נשאר זקוף, זאת אומרת, השמש מכה באדם, אברהם לא היה מכניס אותו מתחת כנפי השכינה. מה הקשר למצוות סוכה? מה הקשר בין זה למצוות סוכה? אומרים רבותינו, תשמע איך יש קשר בין אברהם אבינו למצוות סוכה. הרי אנחנו עושים מצוות סוכה, זכר למה? לענני כבוד, יפה מאוד. למה לא זכר לבירה של מרים? למה לא לזכר למן שאכלנו במדבר? הרי 3 דברים היו במדבר, נכון? אומרים רבותינו, מה היה? בירה של מרים גם הייתה, נכון? היה שם גם את המן שאכלנו, אכלו היום כי שבת היום לשם, היום לא תמצאו בשדה. למה לא עושים זכר למן? למה לא עושים זכר לבירה של מרים? למה דווקא זכר לענני כבוד? מה הקשר לענני כבוד? שבת לא עושה זכר למן. שבת עושה זכר למן שבת, נראה לכם משנה. בסדר, אבל סוכה. סוכה, תעשה זכר לבירה של מרים. זה לא חובת הגוף, מה אם לא... שכח. מה, עננים, שכח. עננים, שכח. בסדר, אז תעשה זכר לבירה של מרים, שסיכך עליהם לפחות בדרך מצד אחד לתת להם לשתות. אתה יכול להפריך את זה. למה דווקא זכר לענני כבוד? תשמעו מה אומרים רבותינו. מבארה של מרים ומאמן נהנו מהם גם הערב רב. אבל ענני כבוד, הענן היה פולט את מי שהיה עובד עבודה זרה. היה פולט אותו החוצה. רק עם ישראל, רק בפרט עם ישראל היה בענני כבוד. אבל בבירה של מרים, גם ערב רב נהנה ממנו. מאמן גם ערב רב נהנה. אבל
מענני כבוד רק עם ישראל. הענן היה פולט את מי שהיה עובד עבודה זרה. ולכן אנחנו עושים את הזכר לענני כבוד, בגלל יוקחנה מעט מים ורחצו רגליכם וישענו תחת העץ, כמו שהעץ אברהם אבינו היה בודק. מי היה עובד עבודה זרה, העץ לא היה מסכך עליו. ומי שהיה לא עובד עבודה זרה, אז העץ היה מסכך. אז כך הוא היה בודק מי עובד עבודה זרה ומי לא. כך אותו דבר, הענן לא היה מכניס את מי שהיה עובד עבודה זרה. אתם יודעים, דרך אגב, הסעודה שאברהם אבינו עשה למלאכי השרת, זכינו להרבה דברים. זכינו לדוד מלכה משיחה באותה סעודה. זכינו לברכת המזון מידי אורייתא. זכינו להרבה דברים, לתורה הקדושה זכינו. איך זכינו לתורה הקדושה? משה רבנו הרי בתורה כתוב שאברהם אבינו נתן למלאכי השרת לאכול, נכון? מה שהוא אמר להם, יוקחנה מעט מים וחצרו רגליכם וישענו תחת העץ, כתוב גם ויקח חמאה וחלב ובן הבקר אשר עשה ויתן לפניהם, והוא עומד עליהם תחת העץ ויוכלו. התורה מדגישה ואומרת שמלאכי השרת אכלו. עכשיו, שהם אכלו, כתוב בגמרא שבת פחד, איך זכינו לתורה בזכות אותה סעודה, מה הקשר? משה רבנו עלה השמיים, הגמרא בשבת פחד, מה עשה הקדוש ברוך הוא? החליף קלסתר פניו של משה וקלסתר פניו של אברהם, ואמר למלאכי השרת, אתם לא מתביישים? ובו אתם רוצים לפגוע, איפה הכרת הטוב? לא זה שירדתם אצלו ואכלתם אצלו סעודה? תראה מה זה סעודה. כשאתה מביא מישהו, נותן לו לאכול, זה כמו קורבן לפני השם. לא מבינים את החשיבות הזאת. שמת לו פיתה עם חומוס וקצת סלטים. הוא אכל, הוא שבע, זה כמו קורבן לפני השם. זה משהו שאנחנו לא מבינים אותו, אבל כך כתוב גם בזוהר הקדוש. זה כמו קורבן לפני השם. אז אברהם אבינו, איך זכינו לתורה הקדושה? כשמשה רבנו עלה שמיימה, הפך לסתר פניו של משה, לסתר פניו של אברהם. אתם לא מתביישים? בו אתם רוצים לפגוע באברהם אבינו? בו אתם רוצים לפגוע? אז מה מלאכי השרת? הם נמנעו מלפגוע במשה רבנו, בגלל שהפך קלסתר פניו של משה לאברהם. זה שירדתם אצלו ואכלתם. שואלים רבותינו, למה הקדוש ברוך הוא השתמש איתם בלשון ירידה? מה זה לא זה שירדתם אצלו? היית אומר להם, לא זה שהייתם אצלו? לא זה שבאתם אליו? מה זה לא זה שירדתם? למה בלשון ירידה? אומרים רבותינו, הסעודה הזאת הייתה כל כך בקדושה, שאם לא היו אוכלים מהסעודה הזאת, היו כופרים בקדוש ברוך הוא יותר. יודעים מה אנחנו מדברים פה? על רפאל, מיכאל וגבריאל. זאת אומרת, השרים שהם שרים של ישראל, מיכאל שר ישראל. כפרתם בי מעט ולא כפרתם בי הרבה בזכות אותה סעודה. בו אתם רוצים לפגוע? איך כפרתם בי מעט? הם אמרו, אנחנו הולכים להחריב את סדום. מלאך לא יכול להגיד, אני מחריב את סדום. בגלל שהוא אמר את זה, זה כפירה. בגלל שהם אכלו מאותה סעודה, הם לא הגיעו לכפירה יותר גדולה. הם נשארו פה 130 שנה, עונש, עד סולם יעקב. שכתוב בתורה, סולם מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיימה, ומלאכי אלוהים עולים ויורדים בו. תגיד, קודם כל יורדים מהשמיים, ואחר כך עולים. מה זה עולים? יעקב אבינו תיקן את אותם מלאכי השרת שהיו פה 130 שנה. אז הנה זכינו לתורה. איך זכינו לדוד? פה תשמעו מדרש באמת פליאה. תשמעו, זכינו לדוד מלכה משיחה בזכות אותה סעודה. יש לנו גמרא ביבמות עין רב. הגמרא אומרת, שאול המלך באמצע, אבנר בן נר מימינו, ודואג האדומי משמאלו של שאול. דוד בא ונלחם עם גוליאת. אני מקצר כי הזמן שלנו גם קצר. דוד נלחם עם גוליאת, ניצח אותו. השאול שואל, מי הוא זה? אמר לו דואג האדומי, תראה זה לשון הרע. כבוד המלך, עד שאתה שואל מי הוא, תשאל אם הוא ראוי לבוא בקהל. על דוד המלך. היה שם אבנר, אומרת הגמרא ביבמות, אומר לדואג, רגע, למה לא ראוי לבוא בקהל? כתוב בתורה, לא יבוא מואבי בקהל השם, לא כתוב, הוא בא מרות המואבייה. לא יבוא מואבי, זכר, אבל ממי הוא הגיע? מרות המואבייה. אומר לו דואג, רגע, כתוב בתורה, לא יבוא מצרי בקהל השם. כשהתורה מדברת, היא מדברת בלשון זכר. כשהיא אומרת מצרי, היא מתכוונת רק מצרי זכר או גם נקבה? גם נקבה.
דרכה של התורה לדבר בלשון זכר. אז אם אלה שהתורה כותבת לא יבוא מואבי בקהל השם, מדברת גם מואבי וגם מואבית, והוא בא מרות המואביה, הוא לא יכול לבוא בקהל. כל זה לדיון הזה, אבנר ודואג ובאמצע שאול, באותו רגע שניצח דוד את גוליית. אומר לו דואג, כך אמר לאבנר, אומר לו אבנר רגע, סליחה, מה כתוב בתורה? מה הטעם לא יבוא מואבי בקהל השם? אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים. מי דרכו לקדם? איש ולא אישה. מי מאלה שכתוב בתורה לא יבוא מואבי, זה זכר ולא נקבה, הוא בא מרות המואביה. אומר לו דואג אדומי, רגע, רגע, רגע. היה לגברים לקדם את הגברים, והיה לנשים לקדם את הנשים. פה הסוגיה נגמרה. זאת אומרת, ניצח דואג האדומי את אבנר בנר. לא הייתה תשובה לאבנר. כך אומרת הגמרא. עכשיו, יש מדרש. שאלו מלאכי השרת, ריבונו של העולם. כתבת בתורה, לא יבוא מואבי בקהל השם. למה התכוונת? מואבי? או מואבי ומואבית. זאת אומרת, דוד בא מרות המואביה, אסור לבוא בקהל, או מותר לבוא. מואבי זכר רק. אמר להם הקדוש ברוך הוא, כשם שנפסק בבית דין של מטה, כך נפסק בבית דין של מעלה, זה כלל. תרצו את אברהם אבינו, לכו לאברהם אבינו, ומפה נקבע הלכה. הם ירדו לאברהם אבינו, וגדול הדור היה, בגלל ש... הרי לכאורה, יש פה קושייה בסוגריים, אני אומר, שם היה גדול הדור, איך אברהם היה גדול הדור? שם בנוח היה גדול הדור. בגלל ששבו את לוט, ואברהם יצא ולקח אותו חזרה, אז בא השם ואמר לו, ברוך אברהם לאל עליון קונה שמיים וארץ. ראשי כותב במקום, אברהם הוכיח את שם, אמר לו, איך אתה מקדים ברכת העבד לברכת האדון? ברוך אברהם לאל עליון? קודם כל אברהם, אחר כך השם? מפה קיבל את הגדולה אברהם, גדול אדון. אז שאלו מלאכי השרת, ריבונו של עולם, כתבת בתורה לא יבוא מואבי בקהל השם. כמעט זכר, רק מואבי, או זכר ונקבה? תראו, תראו מה אברהם אבינו יפסוק לכם. כמו שפוסק אברהם, כך הדין. באו שלושה מלאכים. ואז אברהם פונה אליהם, יוקח נא מעט מים, ויחצו רגליכם, וישענו תחת העץ, ואחר כך ויקח עליו, והוא בשר ובן הבקר אשר עשה לפניהם, והוא עומד עליהם תחת העץ, ויוכלו. אבל תשמעו אותו. שואל האדמו"ר מגור קושייה אדירה. מיכאל, למה הגיע? הגיעו שלושה מלאכים, נכון? למה הגיע מיכאל? לבשר. רפאל, למה הגיע? לרפות. גבריאל, למה הגיע? להחריב את סדום? יפה מאוד. שואל הרב, מה הוא עושה אצל אברהם אבינו? למה? הוא בא להחריב את סדום, מה הוא עושה שם? תשמעו, זה קושייה. אם הוא בא להחריב את סדום, מה הוא עושה אצל אברהם אבינו? מיכאל, אתה אומר, בא. למה הוא בא? לבשר. רפאל בא לרפות. גבריאל בא להחריב את סדום. מה הוא עושה אצל אברהם אבינו? תראה איזה קושייה הוא מקשה. בואו תשמעו. גבריאל רוצה לשמוע הלכה. כשם שנפסק בבית דין של מטה, זה אברהם אבינו, כך אני עושה. איזה הלכה. כשהם באים מלאכי השרת, מה השאלה הראשונה שהם שואלים? היה שרה אשתך. זה השאלה הראשונה שהם שואלים. למה זה השאלה הראשונה שהם שואלים? הם רוצים לדעת אם דרכה של נשים לצאת בסוגיה מה שאמרנו מבמות עין ובא במחלוקת בין דואג אדומי לאבנר. דרכם של נשים לצאת או לא לצאת? היה שרה אשתך. מה פוסק להם אברהם? הנה באוהל. אין דרכה לצאת. גם אם נשים באות, היא לא יוצאת. הן נכנסות אליה, היא לא יוצאת. אין דרכה לצאת. צנועה היא, רש"י כותב. אם כן, גבריאל שומע את ההלכה. אין דרכם של נשים לצאת. הנה בעצם התשובה לדואג האדומי, שכתוב בתורה לא יבוא מואבי בקהל השם, זה זכר ולא נקבה. לכן דוד ראוי לבוא בקהל, גבריאל הולך להציל את מי? את לוט, שממנו בא דוד המלך. אם אברהם אבינו לא היה אומר, הנה באוהל, לוט לא היה ניצל, ודוד לא היה ניצל כביכול. אבל למה בא גבריאל? לשמוע הלכה. אם אתה אומר שבעצם, היה שרה אשתך, הנה באוהל, אם היא נמצאת באוהל, צנועה היא, היא לא יוצאת, אין דרכה לצאת. אז הנה, בעצם נשים אין דרכם לצאת למלחמה. יוצא מכך שדוד ראוי לבוא בקהל, שכתוב בתורה לא יבוא מואבי בקהל השם, זה מואבי, ובעצם לא מואבי, ודוד בא מרות המואביה, ולכן הולכים להציל את לוט, וממנו יוצא דוד המלך. הנה, בזכות אותה סעודה, זכינו גם למה? לדוד המלך. זכינו גם לברכת המזון. יש שומרים תשמעו.
לאותה סעודה, תראה כמה דברים אותה סעודה. גם לתורה, גם לדוד, גם לברכת המזון. איך ברכת המזון? ברכת המזון, תדעו, זה הברכה היחידה מדי אורייתא. כל הברכות כולן. הכל, כל מה שאתם מכירים. זה לא משנה אם זה ברכה על השופר, אם זה ברכה על המחיה ועל הכלכלה, שרוב הראשונים אומרים דאורייתא נפסק ברמלן. תסתכלו בסוגיה, מי שרוצה רבי אהרון הלוי בספר החינוך מצוות תפלמת, שם הוא כותב. כל דרבנן, הכל נפסק דרבנן. גם ברכות התורה, אם זה דאורייתא או דרבנן, מחלוקת בין הרמב״ם לרמב״ן, נפסק דרבנן. חוץ מברכה אחת, היחידה היא מדאורייתא וברכת המזון. שכתוב, ואכלת ושבעת וברכת את השם עמך. היא היחידה מדאורייתא. אז באו מלאכי השרת, תסתכלו מה כתוב בבראשית י"ח. תקנו חז"ל, אבל ברכת המזון מדאורייתא. ברכה ראשונה תיקן משה, ברכת נודה. ברכה שנייה על הארץ תיקן יהושע בן נון. וברכה שלישית שבונה ירושלים, דוד ושלמה. ברכה רביעית, הגמרא בחולין, זה על הרוגי בית"ר, זה דרבנן. אבל שלוש ברכות דאורייתא ודאי. עד ברוך אתה השם בונה ירושלים. איך זכינו בברכת המזון? מלאכי השרת אמרו, ריבונו של עולם, תן לנו לרדת לארץ, נעשה זימון אצל אברהם אבינו. למה? ויקח פת לחם, נתן להם פת לחם שיוכלו. על כן עברתם, אמר להם, לא? באו לאכול לחם. נעשה זימון, נברך ברכת המזון על פי הסוד העליון, נגמור את התיקון של העולם. תשמעו מה הם אמרו. אבל הם תרבו. אברהם נביא הוא. בראשית י"ח כתוב, מה אומר אברהם לשרה? אל תעשי להם פת. לושי ועשי? עוגות. לא תתני להם פת. הם רוצים לקחת לבנים שלי ברכת המזון, אתה תתני להם פת, לושי ועשי עוגות. גבריאל אומר למיכאל, לא נורא, נאכל שיעור קבצה, שיעור קבצה סעודה, נברך ברכת המזון, נעשה תיקון. אז אברהם אבינו, מה כתוב? ואל הבקר רץ אברהם. מה זה ואל הבקר רץ אברהם? נתן להם לאכול בשר, נתן להם ללשון, תבחרו בורי נפשות. זה הילדים שלי יבחרו ברכת המזון. כמה חשיבות של ברכת המזון. אין לנו מושג והשגה. ברכת המזון מדאורייתא, אנשים מחפשים סגולות. תאמינו לי, זה לא אני אומר, רבי אהרון הלוי וכל רבותינו פשטנים מקובלים. קבלה בידי, כותב רבי אהרון הלוי. יש קבלה מאבותיי עד סיני. מסיני. מה קבלה בידי? מי שמברך ברכת המזון בכוונה ובשמחה, מזונותם מצויים לו כל ימה בנקל. המזונות יגיעו עד אליו. ברכת המזון מדאורייתא. יש אומרים לשון צחות, מרן כתב, אחד מהסימני הרי, קפ"א זה מים אחרונים, קפ"ב זה זימון, קפ"ג, קפ"ד, קפ"ה מתחיל לאכול ברכת המזון, ואללה. למה סימן קפה ברכת המזון? מרן כותב, אתה אכלת, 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 אכלת. מגיע ברכת המזון, מודים אנחנו לך. רמז לנו מרן, תשתה קפה, תסתכל סימן קפה. יודע שאתה מברך ברכת המזון, תתעורר ותברך ברכת המזון. אל תירדם באמצע ברכת המזון. ברכת המזון מדאורייתא. ונפקא מינה, אדם אכל בשעה 11 את הסעודה, בשעה 2, בשעה 3 בצהריים, בשעה 4 בצהריים. הסתפק. זה שהוא אכל 4 צלחות חמין, אין לו ספק. זה שהוא בירך ברכת המזון, יש לו ספק. מה הוא יעשה? אם הוא שבע מאותה סעודה, הוא חייב לחזור לברך ברכת המזון. כל עוד שהאוכל לא יתעכב במאה. מה שאני אומר פה עכשיו זה הלכה למעשה. בלי לחם, על האכל ארבע צלחות. לא, אכל פת, יום שבת, לא אכל פת. מה, לא אכל לך? לא אכל פת, לא. אין לו ברכת המזון מדאורייתא, רק עם אכל פת. כל עוד הוא שבע מאותה סעודה, צריך לברך ברכת המזון. בורא נפשות? בורא נפשות, לא, שיש לו ספק. רק ברכת המזון. לא, אכלת ברכת מה, בשר? אין בעיה, יברך בורא נפשות. שכח, לא יודע אם כן בירך או לא בירך, לא יברך. אבל ברכת המזון, חייב לברך. למה? כתוב בתורה, ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוהיך. איך אפשר להגיד שהוא מרגיש שבע? הוא מרגיש שבע שהוא לא יכול עכשיו לאכול סעודת פת. לא יכול. אם הוא מרגיש שעכשיו הוא יכול לאכול, ברכת המזון ברבנן לא חוזר. יהר ברכת המזון. אבל אם... הוא עדיין שבע מאותה סעודה. אכלת חמין בשעה 11-12, בשעה 2-3 שהוא יכול לאכול? קשה. הוא מרגיש שבע ודאי. ובפרט אם הוא אכל, יש לו נשמה יתרה של כל הבניין, אז איך הוא יוכל לאכול בשעה 2-3? אז זה צריך לחזור לברך ברכת המזון. לחזור לברך ברכת המזון. אז הנה רבותיי, לא משנה, הוא אכל פת קבצה?
נגמר הסיפור, הוא סבר. חוזר שלוש ברכות. ברוך אתה אשר בונה ירושלים, ברכה רביעית זה דרבנן יערר אותה בליבו. למה היא דרבנן? אז אנחנו רואים רבותיי, מצוות סוכה, המצווה הזאת, זה מצווה שלא שייך רק לעם ישראל. לא לרפורמים, ולא לישמעאלים, ולא לנוצרים. אתם יודעים, הרגיד מדובנה, תראה מה איך הוא הגדיר את הרפורמים. חושבים שרפורמים זה רק היום, רפורמה. המגיד מדובנה, הוא היה תלמידו של הגר"א. הגר"א יושב שלוש פעמים ביום, 25 דקות. פחות מחצי שעה. הגר"א, גאון מבין עליו השלום, 25 דקות. כך הוא במעשה רב. הוא לא רצה לטעום טעם איתה, הרי כתוב בשולחן ערוך. תחילת השולחן ערוך, סימן ד' סעיף ט"ז, דוד היה ישן 60 נשמה, 60 נשימות, ורבו הדעות בזה. זה לפי השולחן ערוך. עכשיו, תשימו לב טוב, מרן מביא גם, ברית צדיק, סעיף א', גם, מביא שם שערי תשובה, סימן קטן א', גם לגבי שינה. מרן כותב, ברית צדיק, ירבה בפירות ומגדים ומיני ריח, כדי להשלים מהברכות. כך כותב מרן. עכשיו, כותב שערי תשובה, הוא כותב, שרבנו אריה ישן בשבת בין 3 ל-4 שעות. ורבים מקיימים דברי רבנו ארי. כך הוא כותב. זאת אומרת, עם ישראל מחמיר בדברי רבנו ארי שישנים 3 שעות בשבת. ומי ייתן ויקיימו כל הזמותיו. בקיצור, המגיד מדובנה היה תלמידו של הגר"א. הגר"א, פעם אחת אמרת, תגידי רבי יעקב, כל דבר שאני אומר, יש לך על זה.